שלום לכולם וברוכים הבאים להרצאה השלישית בנושא של תלות שיתופית. היום נעסוק באחד הדפוסים החשובים ביותר של התנהגות תלותית, משולש קרפמן הידוע גם בשם משולש הדרם. לחלק מכם הנושא כבר מוכר, מישהו שמע עליו, מישהו קרא עליו, וזה בסדר גמור, להפך, זה טוב שאתם כבר יודעים. אבל אנחנו נתחיל מההתחלה, כי מדובר במנגנון שמפעיל אותנו הרבה יותר ממה שנדמה לנו, ולרוב בלי שנשים לב אליו בכלל. לפני שנעבור לניתוח מסודר, אני רוצה לשאול אתכם כמה שאלות. אל תמהרו לענות בכל. תעצרו את הסרטון ותענו לעצמכם בכנות. השאלות האלה הן לא מקריות, כל אחד מהם היא דלת אחורית לאחד משלושת התפקידים שעליהם נדבר בהמשך. האם קרה לכם שעשיתם משהו למען אדם אחר בלי לשאול אותו בכלל אם הוא זקוק לזה או אם בכלל רוצה את זה? האם יצא לכם לעשות טוב בכוח, לכפות עזרה על מישהו שלא ביקש אותה? האם חשבתם פעם שרק אתם יכולים לעזור לקרוב משפחה שלכם, או בנוסח מוכר, אם לא אני, אז מי? האם קרה לכם להרגיש טוב דווקא כשכעסתם? מישהו עשה משהו לא בסדר, כעסתם עליו, והרגשתם שמגיע לו, שאתם צודקים, שמותר לכם. אמרתם או עשיתם משהו נגדו, ואפילו נהניתם מזה קצת, כי הרגשתם בצד הצודק. האם האשמתם אנשים אחרים או נסיבות בצרות שלכם? האם היה מצב שבו כולם מסביב אשמים חוץ מכם? האם אתם חושבים לפעמים שאחרים מוצלחים יותר, חכמים יותר, או שפשוט יש להם יותר מזל? אפשר להמשיך את הרשימה הזאת עוד ועוד, אבל מספיק בזה שעניתם כן על 2-3 שאלות, כדי לראות שאי פעם מילאתם אחד התפקידים במשולש הדרמטי של קרפמן. זה לא בושה וזה לא פגם, זה פשוט אנושי, כולם היינו שם לפעמים. בואו נציץ על הבמה של המשחק הזה. שלושת התפקידים המרכזיים במשולש קרפמן הם קורבן, מציל ותוקף. שימו לב שכל אחד מהשאלות ששאלתי מצביע על תפקיד אחר. כשאני כועס כעס צדקני ומעניש את מי שלא בסדר, אני התוקף. כשאני עוזר למישהו למרות שהוא לא ביקש ומרגיש שרק אני יכול, אני המציל. כשאני מרגיש אומלל, חסר אונים, ובטוח שמישהו אחר חייב לעזור לי, ושכולם אשמים חוץ ממני, אני הקורבן. לאורך ההרצאה נכיר את כל התפקידים לעומק. מה מרגיש מי שנמצא בו, מה הוא חושב, מה הוא מרוויח ממנו, ומה המחיר שהוא משלם עליו. אבל כבר עכשיו חשוב להבין שאיש לא יכול להיות רק קורבן, רק מציל או רק תוקף. אלה תפקידים שאנחנו נכנסים ויוצאים מהם לפעמים כמה פעמים ביום. ומה הקשר לתלות השיתופית? במפגשים הקודמים דיברנו הרבה על תלות שיתופית. מה היא, מה הסימנים שלה, וכיצד אדם מגיב לאובדן. למשל, כשמתגלה שבן משפחה מכור, זה אובדן לכל דבר. אובדן של אשליה על עתיד המאושר, אובדן של תחושה שאנחנו הורים טובים, שהרגשה שמישהו יכול להדביק לנו תווית שגידלנו אותו לא נכון. מחשבות כאלה בוודאי עברו בראשכם, ואולי אפילו שמעתם מישהו מדבר אליכם ככה. לא חינכתם אותו כמו שצריך, לא השגחתם. כשניתחנו את החומר הקודם, לרוב המאזינים לא הייתה התנגדות. רובכם מזהים בעצמכם ביטויים של התנהגות תלותית ואומרים כן, זה מוכר לי, אין לי התנגדות. אם כך, הנושא של היום ממשיך ישירות את הקודם. כי משולש קרפמן בגדול הוא אחד הדפוסים המובהקים של התנהגות תלותית, וההבנה שלו עשויה לעזור לכם לצאת מחלק ניכר מהדפוסים שכובלים אתכם. אז מה זה בכלל משולש קרפמן? משולש קרפמן זה מודל פסיכולוגי חברתי שמתאר אינטראקציה בין האנשים. הוא תואר לראשונה על ידי סטיבן קרפמן, ממשיך דרכו של אריק בורן, שמייסד גישת הניתוח הטרנזקציוני. אחד מיצירותיו המפורסמים של בורן זה ספר המשחקים שאנשים משחקים. לפי בורן, כל אינטראקציה בין בני אדם ניתנת בדרך זו או אחרת לסידור בתבנית של משחקים מסוימים. והנה התובנה המעשית שחשוב להבין. אם מכירים את המשחק, אפשר פשוט לא להיכנס אליו.
עצם הזיהוי, רגע, אני מכיר את זה, כבר מקלה משמעותית על החיים, כי זה נותן לנו רגע של בחירה במקום תגובה אוטומטית. קאופמן, כתלמידו של בורן, ביקש לפשט את מגוון המשחקים ליצירה אחת בהירה, שאותה הוא כינה משולש הדרמה. הוא כתב 3 תפקידים, מציל, תוקף וקורבן, שהם למעשה פישוט מלודרמטי של החיים. אנחנו רואים את עצמנו כמצילים נדיבים של קורבנות אומללים, או כתוקפים צדקניים של מי שעשה משהו לא כשורה, או כקורבנות של רודפים אכזריים. כך או כך, כל אחד מאיתנו מוצא את עצמו מדי פעם נכנס לאחד מהתפקידים האלה. כשאדם נכנס לאחד התפקידים, הוא בדרך כלל לא שם לב לזה בכלל. מבחינתו זה פשוט המציאות. ככה הדברים וזהו. אין לו תחושה שהוא משחק. הוא בטוח שהוא פשוט מגיב נכון למה שקורה. אפשר לדמות זאת לשחקן על הבמה. השחקן יודע שכל מה שמסביבו לא אמיתי, ובכל זאת הוא ממשיך לשחק את התפקיד שלו. כי לשם כך הוא בא. כך גם אדם שנמצא בתוך אחד התפקידים במשולש. בין שלא מודע לכך בכלל ובין שהוא מודע וממשיך בכוונה. פשוט ממשיך לשחק. אנחנו יכולים להעיר לו, תשמע, די לשחק אותה קורבן. אבל בדיוק מאותו שחקן על הבמה יש אנשים שמסרבים לראות את זה. וממשיכים לחיות בתפקיד. וזה בדיוק הסיבה שהצד הראשון בכל העבודה על המשולש הוא פיתוח יכולת להבחין, לתפוס את עצמנו באמצע המשחק ולומר בלב רגוע. אני עכשיו בתפקיד, כי בלי מודעות הזאת שום דבר אחר, שום כלי אחר לא יעבוד. כל המשחקים הפסיכולוגיים מסתמכים ב3 תפקידים שאמרנו קודם, קורבן, מציל ותוקף. נכיר עכשיו כל אחד מהם בקצרה ובהמשך נחזור לכל אחד לניתוח מעמיק. הקורבן הוא אדם שמרגיש פגוע ונעלב, מסכן, אומלל, משהו השתבש אצלו, ותמיד מישהו אחר או משהו אחר אשמים בזה. בקיצור, זה בן אדם שרע לו. לפעמים הוא מראה זאת כלפי חוץ ולפעמים לא, אבל כל מי שמסביבו מרגיש שמשהו כאן לא בסדר. ניקח לדוגמה אדם מכור, ברגע מסוים אפשר לראות בו קורבן. הוא עצמו לעתים לא מרגיש שהוא קורבן, ואפילו לא חושב שהוא מכור. הוא אומר, אני רוצה, אני משתמש, לא רוצה, לא משתמש, או משהו בסגנון, אני יכול להפסיק מתי שאני רוצה. אבל הסובבים אותו, ובמיוחד הקרובים אליו, רואים כמה זה עצוב ומפחיד, ומבינים שאי אפשר להמשיך ככה. ומכיוון שהקורבן, כשם ככה הוא, מעורר בנו רחמים ורצון לעזור, תמיד יימצא לצידו מישהו שרוצה להציל אותו, בדרך כלל דווקא מהקרובים ביותר. וכאן נכנס המציל מתוך רצון אמיתי לעזור, רגש יפה ונאצל כשלעצמו, והוא מתחיל לעשות דברים למען הקורבן. בתפקיד התוקף יכול להיות כמעט כל אחד, ומי שקובע מיהו התוקף זה הקורבן עצמו. לפעמים זה בן משפחה, לפעמים משטרה, לפעמים בן זוג. בגדול הקורבן מחפש מי גורם לו חוסר נוחות, וזה שנמצא הופך לתוקף. הרגש המרכזי של התוקף זה כעס, ליתר דיוק כעס צדקני. ולעיתים באמת מגיע לו לכעוס. אם מכור לקח כסף שמיועד לבית או לילד והוציא אותו על סמים, לבן או בת זוג יש זכות מלאה לכעוס, וכל מי שמסביב יאשר את זה, בטח שמגיע לו לכעוס, וזה בדיוק הכעס הצדקני. עובד המשולש. אנחנו נראה עכשיו איך זה עובד בפועל. חשוב לזכור שזה משחק, ולקורבן לרוב אין כוונה אמיתית לצאת ממצבו, כי בתפקיד הזה יש הרבה יתרונות. לכאורה איש לא רוצה להיות קורבן, זה אפילו נשמע מעליב, אבל הקורבן יכול להעביר את האחריות שלו לאחר, להאשים כל הזמן מישהו אחר בצורותיו, ולהיות כה חסר יכולת ומסכן שהוא מקבל דברים, תשומת לב, חמלה, פתרונות. ולעיתים קרובות לא רוצה לצאת מזה. כשהוא קורא לעזרה, זה מכוון בעצם רק כדי להפעיל את המשחק ולא באמת להשיג תוצאה. ואז מגיע המציל, הוא עוזר ועוזר ועוזר וכלום לא עוזר. אם ניקח את הדוגמה עם המכור, אז המכור כל הזמן חוזר לשימוש.
ואז כדי שהמשחק לא ייגמר, אותו מכור זורק משפטים כמו, אתה בכלל לא עוזר לי, זה לא מה שהייתי צריך. וברגע זה הכל מתהפך. מקורבן מכור הופך לתוקף. פתאום הוא כולו כעס ומרגיש שהוא מאוד צודק, והוא מתחיל להאשים את כולם. הוא זורק לאבא שלו, הנה אתה שתית 10 שנים, כל הילדות שלי ראיתי אותך שכחור, ועכשיו אתה מנסה לחנך אותי? בגללך בכלל נהייתי מכור. ואז הוא אומר לי, אמא, לא השגחת עליי, לא היית שם אף פעם בשבילי, אני חלמתי להיות רקדן, ואת שלחת אותי לבית ספר צבאי. הרעיון מאוד פשוט, כולם אשמים, רק לא הוא. וככה הקורבן הופך לתוקף, ושופך את כל הכעס שלו על מי שבסך הכל ניסה לעזור, על המציל. ומה קורה למציל? גם הוא מתעייף, אי אפשר להציל בלי סוף, ובשלב מסוים הכוחות נגמרים, והמציל צונח בעצמו והופך לקורבן, וככה הושלם סיבוב אחד מלא, והוא יכול לחזור שוב ושוב ושוב לאורך הרבה מאוד זמן. אבל דווקא ברגע שהמציל נשבר, המכור עשוי להתחיל להחלים. פתאום הוא פעיל, הוא מתקדם, נראה שהכל בסדר אצלו. אבל אם מציל לא מוכן לוותר על המשחק, גם למכור יותר קשה לצאת מזה. הוא לא יישאר קורבן, הוא יהפוך לתוקף ויתחיל לבקר. יופי שאתה מחלים, אבל זה עדיין לא מה שאני רוצה. למה אתה עדיין לא עובד במשרה מלאה? למה אתה עדיין לא נשוי? וככה המעגל מוסיף להסתובב. כל זה מתרחש כמובן ברמה לא מודעת. איש לא חושב לעצמו, בוא נחזור שוב ושוב ושוב על אותם דברים. איך מתרחש המעבר בין תפקידים? בלב של משולש יש לא את התפקידים עצמם, אלא התנועה שביניהם. אף בן אדם לא יכול להישאר במקום אחד. הוא עובר מתפקיד לתפקיד, ולעיתים קרובות בתוך אותה שיחה. חשוב להכיר את סימני המעבר, כי הם מאפשרים לתפוס את עצמנו באמצע. במעבר ממציל לקורבן מופיעות רישות אשמה, חוסר אונים, תחושה של הבן אדם השני כפוי טובה, וחוסר יכולת לסרב. אני חייב לעזור לו, מה יחשבו עליי אם אני אסרב? קורבן לתוקף. עולה רצון אז להעניש את הרע ולהשיב צדק על העוול שנגרם לכם. ממציל לתוקף, אותו רצון להשיב צדק, אבל עכשיו העוול נעשה למישהו אחר. סוג של לוחם כזה שמתערב בעניינים שלו. מקורבן למציל, רצון לעזור ורחמים כלפי התוקף לצד החרטה. מתוקף לקורבן, תחושת חוסר אונים וחוסר ערך שהולכת ומתבגרת. אם אתם תוצאים את עצמכם באחד הרגשות האלה, תעצרו ותחשבו. הכניסה למשולש מובילה למעבר מתמיד בין התפקידים, וקשה מאוד לעצור אותו תוך כדי תנועה. הרבה יותר קל לא להיכנס לשם מלכתחילה. מי היוזם באמת? משולש קרפמן ותלות הם נושא שממנו התחלנו, כי זה מה שמעניין אותנו יותר מהכל. אבל אם לא תלמדו לזהות את המשולש בדברים היומיומיים ולצאת ממנו שם, קשה לי להאמין שתצליחו לצאת ממנו במערכת יחסים מורכבת עם המכור. קודם צריך לראות ולהבין, מה זה המשולש הזה? איפה התפקיד שלי בתוכו? מה אני עושה? איך אני נכנס? במה אני נתקע ונופל שוב ושוב? והנה נקודה שאולי לא נעים לשמוע. לעתים קרובות מאוד במשולש שבו יש התמכרות ותלות שיתופית, היוזם של הפעלת המשולש זה לא הקורבן המכור, אלא דווקא תלוי בשיתוף. מי שמתחיל את כל התהליך הוא אתם, המציל, שהרי מזה התחלנו. יש מכור שאפילו לא חושב על עצמו ככזה. הוא לא ביקש שיצילו אותו, הוא לא ביקש דבר. מי שיזם את ההצלה ואת כל השאר, זה תלוי בשיתוף. כי אין לו כוח לראות את הקרוב משפחה שלו הורג את עצמו. וכל כך קשה לצאת מהמשולש הזה, כי יש בו המון רווחים נסתרים. הרבה תלויים בשיתוף ללא כוונה, וכמובן וברמה לא מודעת, נתקעים במשולש, כי המשולש מעניק יתרונות רבים. כשאנחנו נמצאים שם, יש הזדמנות לשהות בכל אחד משלושת התפקידים, ולקבל בונוס שנמצא בכל אחד מהם. תזכרו בעצמכם, הרי כולנו היינו שם,
באתם לחברה להתלנן שהבן שלכם או הבן זוג שלכם מכור, ובאותו רגע אתם בתפקיד הקורבן, רע לכם, אתם לא יודעים מה לעשות, ומרחמים עליכם, ונותנים לכם תשומת לב, וחמלה, ותמיכה. אחר כך מצטבר כעס, הרבה כעס, ואתם עוברים לתפקיד התוקף, מתפרצים ופורקים הכל, ואחר כך שוב חוזרים לעמדת המציל. נו טוב, קשה לו, אני אעזור לו. וכאן התבנית שחשוב להפנים, בכל אחד משלושת התפקידים יש רווח סמוי. הקורבן מקבל רחמים, תשומת לב ואהבה. התוקף מקבל פריקה מוצדקת של כעס, והמציל מקבל הערכה ותחושה של גבורה. ובגלל הרווחים האלה כל כך קשה לצאת מהמשולש, הוא משלם לנו כדי שנשאר בו. ואיך תחושת האשמה מחזיקה שם את המכור? לעתים קרובות ושוב בלי לשים לב, בני משפחה מייצרים אצל מכור רגשות אשמה. בשביל מה? כדי שהמכור לא יתמרד ובאמת לא יצא מהמשחק. לא תמיד אומרים במפורש, אכזבת אותנו. לרוב זה נשמע אחרת. אוי, כמה כסף הוצאנו עליך ועל הגמילות שלך. הלכה לנו הבריאות בגלל השטויות שלך. כל זה נשפך על המכור קורבן כל הזמן, משני הכיוונים. מצד אחד המציל, מצד שני התוקף. ומה שהקורבן רוצה יותר מהכל זה להיפטר מתחושות אשמה הכבדות. וכאן נכנס מנגנון מעניין. כדי שהמשחק ימשיך, המציל קופץ מתפקיד לתפקיד. רגע אחד הוא תוקף, צועק ומאשים, ורגע אחר כך הוא שוב מציל. אני מבין, אני אעזור. עוזר, ואז שוב עובר לתקיפה, מקל וגזר. אשמה ואז הצלה, ושוב אשמה, ושוב הצלה. וככה המכור מוחזק בתוך המשולש. ובוא נודע על אמת. לאיש לא נעים להיות בתפקיד של הקורבן. הרבה יותר נעים לשבת בעמדות העליונות של התוקף ושל המציל. וגם זה אחד הסיבות שהמשחק הזה אינו נגמר. מה קורה כשהקורבן מנסה לצאת? ביחסים בין מכור לתלוי בשיתוף, היציאה מהמשולש מסתבכת בגלל תחושת אשמה. זאתי שמתחזקת במשפטים כמו, הקדשתי לך את כל חיי. ויש פה רגע מעניין באמת. הקורבן מתחיל פתאום לצאת מהתפקיד. הוא בא ואפילו מבקש עזרה או בעצמו, הוא אומר, אוקיי, אני מבין, אני רוצה להיכנס למרכז גמילה. ומה עושה מי שכן שקוע בתוך המשחק? אומר בסדר, ומספר לו כמה מאמצים צריך להפעיל עכשיו כדי להכניס אותו למרכז גמילה. ככה שהמכור ידע היטב כמה צרות הוא עולל וכמה הוא אשם. העזרה ניתנת, אבל עם חשבון מצורף. והנה, מכור במרכז גמילה, מחלים, ואתם אומרים לכולם וגם לעצמכם, העיקר שהוא חי ובריא, זה כל מה שחשוב לנו. אבל בכנות, לצד זה, חי בפנים רצון שקט ועקשן. רצון שהמכור יהיה אסיר תודה, שיתחיל לקחת אחריות, שיחזיר את החוב המוסרי והכספי כאחד, וזאת מלכודת. כי כל עוד העזרה מגיעה עם חיוב, זה לא עזרה, אלא עסקה שנעשית בתוך המשולש. הקורבן מרגיש את זה, ותחושת החוב אינה מקדמת החלמה. היא מחזירה אותו בדיוק למקום שממנו הוא ניסה לצאת. ואז זה קורה. הוא לאט לאט מתחיל לצאת ממצב הקורבן, לעמוד על הרגליים, ומה אתם עושים? מתחילים להמציא סיבות להציל אותו עוד יותר. ותראו מה יוצא. את החוב הישן הוא טרם החזיר, וכבר אתם מעמיסים עליו חובות חדשים, כך שלעולם הוא לא יצליח לפרוע את החובות שלו, הוא פשוט יטבע בהם. במיוחד אם יושבת אצלכם בפנים הנחת יסוד, הוא חייב לי. האמת שקשה להודות בה. הרבה תלויים בשיתוף פשוט פוחדים לשחרר. במילים זה נשמע יפה, אני מוכן לשחרר אותו, העיקר שיחלים, שיחיה איפה שהוא רוצה בלבד שלא ישתמש, אבל בפועל אין רצון אמיתי להיפרד. הרצון האמיתי הוא אחר, שהוא יהיה בריא ומאושר, אבל שנוכל להשגיח, שנוכל להמשיך להיות מעורבים. המשפט האהוב של תלויים בשיתוף, שכמו אנשים נורמטיביים, שאלו אישה, ילדים, עבודה, אבל קרוב אלינו.
וכדי לא להיפרד יש שני כלים בדוקים, רגשות אשמה שקושרת אותו אלינו דרך החוב, וטובות חדשות, מתנות, עזרה, מעשי חסד, שמייצרים חוב חדש בכל פעם שהישן עומד להיסגר. ככה השרשרת הזאת לא נקרעת לעולם. הוא תמיד חייב, ואנחנו תמיד נותנים. וזה לא נראה כמו כלא, זה נראה כמו אהבה, אבל זה מחזיק את שני הצדדים עמוק בתוך המשולש. תראו איך המעגל עובד. בת זוג שמצילה את המכור שוב ושוב, הוא ממשיך להשתמש, הוא עוזב אותה בשביל אישה אחרת. כשרע לו במיוחד הוא חוזר אליה והיא סולחת ומצילה אותו שוב, כי יש להם אהבה גדולה וטהורה, והכל חוזר חלילה. הרבה מהאנשים האלה שמות את כל חייהם על המזבח הזה. אין להם דרך אחרת, אין להם שום דבר מלבד זה. ההצלה שלו זה הדרך היחידה שיש להם להגשים את עצמם, והם לא מוכנות לצאת משולש ולהתפתח בכיוון אחר, ולא תמיד זה נגמר בטוב. כי מה קורה כשאישה נתקעת בתפקיד המציל? אף אחד לא יכול להציל לנצח, במוקדם או במאוחר היא תתעייף ותעבור לתפקיד התוקף. הנה, תראה, אתה כזה ואתה כזה, ואני נתתי לך את השנים היפות של חיי וחיכיתי לך. היא מנקרת ומנקרת בבעלה, שהוא, שימו לב, כבר מכור נקי, והוא לא מסוגל לסבול את זה לאורך זמן. הוא קם, הוא עוזב, הוא נעלם, ואז היא נשארת שבורה. כל כך חיכיתי, כל כך הרבה עשיתי בשבילו, שמתי את חיי בשבילו, והוא הלך. זה האירוניה המרה של המשולש. דווקא ההקרבה האינסופית שנראית כמו אהבה גדולה מכולם, היא זו שהרסה את הקשר. הוא החלים ויצא מהמשחק, והיא נשארה בו לבד. יש שאלה, מדוע כל כך הרבה זוגות מתפרקים דווקא אחרי שבן אדם נגמל? וזו שאלה שחוזרת שוב ושוב. הרי לכאורה כולם מחכים לרגע הזה. התשובה כמעט תמיד זהה. אחד מבני זוג החלים והשני לא. יש לזה כמה וריאציות. המכור מחלים והתלוי בשיתוף נשאר תקוע בתפקיד הישן, והיחסים מתפרקים. או להפך, התלוי בשיתוף מתחיל להחלים, והמכור ממשיך להשתמש. גם אז הנישואים עלולים להתפרק. הסיבה פשוטה, כשרק צד אחד מחלים, אי אפשר לחיות ככה. המערכת הישנה כבר לא עובדת, והחדשה עוד לא נבנתה. אני אתן לכם כמה דוגמאות מהחיים. לאחרונה שוחחתי עם קולגה. בעלה מכור מחלים ולשניהם זה נישואים שניים. דיברנו על מדוע הנישואים הראשונים שלה התפרקו, והנה מה שהיא סיפרה. הוא היה נרקומן, היא לא הייתה מכורה. ואז הוא התחיל להחלים, ולכאורה כאן היה אמור להתחיל העושר הגדול, אבל האישה לא זזה מילימטר. לא עשתה דבר בכיוון של החלמה משלה. ומה קרה? הוא כבר לא היה זה. כבר לא קורבן, לא משתמש. הוא התחיל להיראות טוב, לעבוד, לעשות ספורט, להתקדם, יצא מהביצה. והיא נשארה עם התפקיד הישן, שאין עם מי לשחק אותו. מציל בלי שיש את מי להציל, תוקף בלי שיש את מי לתקוף. המשולש שעליו נבנו היחסים קרס, ואיתו קרסו היחסים. ולמה היא לא זזה? כי כדי להגשים את עצמה, היא צריכה שהוא יהיה בביצה. תראו את המכניקה, כל עוד הוא בבעיה, היא לצידו. כוכבת, הגיבורה, המצילה המסורה, אבל ברגע שיצא, היא נותרה ללא מקור הצלה, והחלה לעבור מהמציל אל התוקף. ניכורים, ריבים, טענות, החיים נעשו בלתי נסבלים והנישואים התפרקו, וזאת אחרי 15 שנה שבהם ליוותה אותו כמעט לאורך כל השימוש. מבחוץ המסקנה מתבקשת, איזה כפיות טובה. היא עברה איתו כל כך הרבה והוא קם ועזב, בדיוק על זה היא שמחה. שנות הסבל וההקרבה הם היו ההון שלה, שאמור היה להבטיח שהוא לעולם לא ילך, אבל נשאל את השאלה הלא נעימה, מי הכריח אותה? הרי זאת הייתה בחירתה להישאר כל השנים בתפקיד המציל, והתפקיד הזה בנוי בצורה כזאת שהוא זקוק לכך שמכור תמיד יהיה בהתמכרות, שאם לא, המשחק נגמר, וכבר לא מצילה חכמה והגיבורה. כל הזהות שלה נבנתה על המחלה שלו, ולכן הנישואים התפרקו לא למרות ההחלמה, אלא בגללה. לכן המיתוס על אהבה גדולה וטהורה, אבל האישה המקריבה שסובלת,
הוא כל כך מפורסם, והמון נשים נתקעות בו, מכיוון שאי אפשר להיות במשולש רק בתפקיד אחד. חלקם לומדות לעשות את המעברים בין העמדות במיומנות רבה כל כך, ובכך מושכות את הבן משפחה המכור אחורה. בסופו של דבר, מישהו יצא מזה. אם בן המשפחה יתחיל להחלים ואתם לא, והתקשורת שלכם בנויה על המשולש, ואתם לא מוכנים לשינוי, קרוב לוודאי שהוא יצא, ואתם תישארו תקועים וכועסים. דוגמה נוספת, אחד הייעוצים האחרונים, כי 5 חודשים ניסינו לעודד בת זוג של אחד המטופלים להצטרף למפגשים. כל התקופה הזאת היא טענה שהיא עמוסה מדי בעבודה, ולא מוצאת אפילו הזדמנות אחד להגיע ולצפות בהרצאה. לדעתי זה סתם התחמקות. בסוף, לאחר פניות חוזרות, הבהירה את עמדתה בגלוי, והתגובה שלה נשמעה כך: מה אתם רוצים ממני? הוא אדם מטומטם, הוא משתמש, הוא אשם. אני הקרבתי עבורו. אני אישה יפה, חכמה ותומכת. למה שאני אבזבז את הזמן שלי על ההרצאות שלכם? שישתחרר מהטיפול, שיתאמץ ויכפר על כל מה שעשה. וכל זאת נאמר כשהשניים עדיין מתגוררים יחד ומגדלים ילדים. שימו לב למורכבות. האדם משתחרר ממרכז גמילה וחוזר הביתה. ההחלמה שלו בחיתולים. הניקיון שברירי וזקוק לביסוס. ובמקום מעטפת תומכת, הוא פוגש בת זוג שבטוחה שהוא חייב כגבר לפרנס, לשאת בנטל הבית ולכפר על מעשיו, דרישות שכרגע אינו מסוגל לעמוד בהם. במצב כזה, סיכוי הגמילה של הקשר מוטל בספק רב. ללא השינוי, מצב יביא לרוב לאחד משלושת התוצאות. שימוש מחדש, כי הלחץ הביקורתי בבית מחזיר להרגל הישן. פירוק של הקשר, כי הוא יבחר לעזוב מפני שהוא לא עומד בעומס הרגשי, או שינוי תפיסתי שיוביל לעבודה משותפת. הסיכוי לכך כרגע ממש נמוך. אני לא אומרת שמישהו חייב ללכת לאנשהו, אני רק אומרת שצריך לצאת מהמשולש הזה. שאמרנו, הסיבה המרכזית לכך שאנשים נלכדים במשולש היא קיומם של רווחים נסתרים, תועלת מסוימת, לעתים לא מודעת, שכל אחד מפיק משהייה בתפקיד. אבל מלבד הרווחים יש 2 גורמים נוספים שמקבים את הדפוס, ושלושתם יחד נותנים הסבר מדויק למה כל כך קשה להשתחרר. ראשית, הרווחים הנסתרים בעצמם, כפי שראינו, כל תפקיד משלם. ברחמים, בפריקה או בהערכה, וכל עוד לא זיהינו את הרווח, אין לנו סיבה אמיתית לוותר עליו. שנית, תפיסת עולם ואמונות מהילדות. הנחות יסוד שנרכשו ביחסים מול ההורים ומשפיעות ישירות על הבגרות שלנו. אדם שגדל למסרים שאתה חייב לעזור לכולם, אסור לעזור בן אדם בצרה, התפקיד שלך זה לדאוג שהכל יהיה בסדר, ישתחזר את סגנון המציל. ילד ששימש בבית שלו כשעיר לעזאזל וספג באופן קבוע את האשמה, יפתח תפיסה עצמית של אדם אשם וחסר אונים, וייכנס שוב ושוב לתפקיד הקורבן גם בבגרותו. והשלישית זה מניפולציות ורווח מכוון. לא תמיד הכניסה למשולש היא לא מודעת. יש מצבים שבהם אדם פועל מתוך כוונה מלאה ומפעיל מניפולציות כדי להשיג יתרונות ושליטה במערכת היחסים. בין אם הדפוס נובע מהחינוך מוקדם ובין אם הוא נובע מהרווח הנסתר, היציאה תמיד מתחילה בזיהוי ובמודעות. להבין באיזה תפקיד אנחנו נמצאים כעת. ועכשיו אנחנו נעבור לניתוח מעמיק של כל אחד משלושת התפקידים. ונתחיל דווקא בתפקיד המציל. למעשה אין דבר הרסני יותר מתפקיד המציל. דווקא המצילים בחיי המשפחה מגדלים סביבם אנשים חסרי אונים, חסרי אחריות ובעלי תפיסה צרכנית. זה קורה לרוב מכוונות טובות. הורים רוצים לתת את הטוב ביותר ולוקחים על עצמם את האחריות של אחרים ופותרים עבורם כל בעיה. את הדפוס הזה מגדלים לא פעם דווקא אבות ולא רק אמהות, אף שמופיע פתאום לפתור בעיות חיים רציניות. כשילד קטן אומרים שהוא מחזיק בחצאית של אמא, אבל כשהוא גדל ומתחילות להופיע בעיות מורכבות יותר, פה האבות נכנסים לתמונה. הם עוזרים לפתור אותם, כי תכלס גם אבות הם תלויים בשיתוף, בדיוק כמו אמהות.
אבל לרוב הם מסרבים לראות את זה ואומרים, לא, לא, אצלי הכל בסדר, אצלנו האמא אשמה בהכל. תסכימו, זו עמדה נוחה מאוד שמאפשרת לשבת בצד ולהתנער מהאחריות. המניעים הנסתרים של המציל, אם אנחנו באמת נפור פנימה, זה כשהוא עושה מעשי חסד, המציל רודף אחרי מטרה לא מודעת אחד, להיות מעל. התחושה שכשאני עוזר לכולם, אני טוב יותר, חכם יותר, חזק יותר, בעל משאבים רבים יותר. הייתם להיות נדיב וסלחן בזמן שברקע מסתובבים אנשים חלשים יותר. המציל לא מטפל בבעיות שלו, הוא מעדיף לפתור בעיות של אחרים, כי פתרון בעיות של אחרים מאפשרות לו לממש בבת אחת את כל הצרכים הנפשיים שלו. אהבה, שליטה, תשומת לב, ותוך כדי כך הוא לא שם לב שהוא שולל מאחרים את האפשרות ללמוד, להגשים את עצמם. יש דוגמאות מההורות, למשל כשאמא מסדרת לילד את המיטה בבוקר, היא עושה את זה מתוך דאגה, ויש בזה סדר, ויש בזה תשומת לב, ולפתאום לילד יש רגע יותר פנאי. אבל אם היא עושה את זה עבורו שוב ושוב ושוב, הוא לעולם לא ילמד לעשות את זה בעצמו. לא לנהל את הזמן שלו ולא להיות אחראי. או כשההורים מתערבים יד בריב של כמה ילדים בחצר, הם מפחדים שהילדים יפגעו, וההורה ממהר ליישר את המצב ומרגיש את עצמו טוב. אבל בפועל הוא רק מקלקל, הוא לא נתן לילד הזדמנות לרכוש ניסיון איך מתמודדים. וככה גם בבית ספר כשההורים רצים למורה כדי למנוע עונש. יש המון רגעים לא מודעים כאלה, שבהם המניע העמוק להצלה הוא אישי, לקבל שקט לעצמי, גם אם בן אדם מאמין בכנות שהוא באמת רוצה רק לעזור. המאפיינים לזיהוי המציל, לקיחת אחריות על אחרים, הוא עושה דברים במקום אחרים, הוא מקבל החלטות במקום אחרים, הוא מקריב את זמנו ועושה הרבה יותר מהנדרש. הרגשות שמאפיינים את המציל זה רחמים, תחושת עליונות והתנסות סמויה. אני מבין טוב יותר, יש לי יותר ניסיון. תחושה שהוא כל יכול, חוסר יכולת לסרב לבקשת עזרה, ורגשות אשמה שמתלווים לזה אם הוא בכל זאת מסרב. דפוסי המחשבה שלו זה בלעדיי הם לא יסתדרו, בלעדיי אי אפשר, אם אני לא אהיה הכל יתפרק. הרווח בתפקיד המציל זה תשומת לב ומחמאות, תחושה של חיוניות מאפשרת לבן אדם למנוע בדידות וריקנות. ניהול תהליך וקבלת החלטות הוא זה שקובע. הסרת אחריות מהחיים האישיים, תמיד יש לו תירוץ מוצדק לא לטפל בבריאות שלו או בעניינים האישיים שלו, כי הוא חייב להציל מישהו אחר. וכמובן חיזוק הערך העצמי ואישור חברתי על זה שהוא גיבור. המחירים בתפקיד המציל הם מאוד מאוד קשים. קודם כל נשיאת אחריות של אחרים מתחילה להעיק. זה גורם לשחיקה בריאותית ואובדן אנרגיה. זה גורם לאובדן של החופש האישי. בנוסף לזה מתלווה לזה בדידות רוחנית. אנשים אמנם נעזרים במציל, אך לא אוהבים להיות בקרבתו, כי הם כל הזמן מרגישים לידו שהם חייבים לו. תלות קיומית בקרבן. המציל חייב אדם נזקק לצדו כדי לממש את עצמו. ואם אחד יוצא מתפקיד הקורבן, התפקיד מיד עובר למישהו אחר. לפעמים ככה נוצרות משפחות שלמות שבהם יש כמה תלויים במקביל. זה קורה כשהעמוד התווך זה המציל שנתקע בתפקיד הזה בעוצמה ומנסה להחזיק את כולם ולסבול ביחד איתם. תפקיד הקורבן. אם אצל המציל התנהגות היא פעילה, כאן היא פסיבית הרבה יותר. הקורבן מתלונן ומציג חוסר אונים, ופועל כאילו אין לו שום משאבים לפתור את הבעיות שלו. מבחינתו, מישהו אחר חייב להשתנות כדי שיהיה לו טוב, רק לא הוא. הוא מתנהג כאילו מצבו חמור עד כדי כך שהוא לא יצליח לפתור שום דבר בעצמו. כשרואים אדם כזה עולים רחמים, צער ורצון לעזור. כל מנגנון קיבוץ הנדבות בנוי על כך. ראיתם פעם מקבץ נדבות לבוש במעיל אור נקי, משקפיים נוצצים ועניבה?
אדם כזה לא יעורר רחמים. לרוב זה אדם שהכל אצלו נראה עלוב, וככל שעלוב יותר, ככה גדל הסיכוי שיעזרו לו. המנגנון כולו נשען על תפיסה, הוא לא מסוגל להתמודד, והמטרה של הקורבן זה להעביר את האחריות הלאה, שמישהו אחר יפתור את זה במקומי. אני לא מסוגל. העולם הרגשי של הקורבן מורכב מחוסר אונים, תחושת תקיעות, תחושה שכופים עליו דברים, חוסר ערך ומבוכה. לעתים קרובות מלווה אותו תחושה של אני לא בסדר, חולשה, עלבון ורחמים עצמיים. צורת החשיבה שלו מבוססת כולה על אני לא יכול. אם אצל המציל התפיסה היא אני חייב, אצל הקורבן זה אני לא יכול, אני לא מסוגל, אני במבוי סתום, החיים לא הוגנים, נהגו בי שלא בצדק. הרווחים בתפקיד הקורבן זה תשומת לב, עזרה ואמפתיה. אצל המציל תשומת לב חיובית, כאן היא מגיעה ממקום הפוך, אבל זה עדיין תשומת לב. בנוסף, קורבן מסיר מעצמו אחריות ומשתחרר מרגשות אשמה, ועושה את זה בכך שהוא לא מקבל החלטות. כשהוא לא מקבל החלטות, הוא נקי מאחריות. למשל במרכז גמילה, אתם בחרתם את המרכז הזה, לא אני. אם משהו לא הולך כשורה, תתמודדו אתם. כך גם בחברה. למשל, כשכולם בוחרים לאיזה בית קפה ללכת, מי שלא רוצה לקחת אחריות לא יבחר. מישהו אחר בוחר במקומו, ואם התפריט לא מוצא חן בעיניו, אז מתלוננים על זה שבחר. מי שבחר לקח אחריות, מי שסירב לבחור, הסיר מעצמו את האחריות ונשאר בלי רגשות אשמה. רווח נוסף הוא עיצוב הערכה עצמית. אני כזה סובל, אני כזה אשם, אני כזה מסכן, אני פשוט חלש. יש לתפקיד הזה גם מחיר קשה. קודם כל אובדן חופש ויוזמה. למציל יש לפחות חופש חיצוני לקבל החלטות, אבל אצל הקורבן אין גם אותו, כי הקורבן לא מחליט, הוא לא לוקח יוזמה, הוא לא מנסה לפעול עצמאית, אין לו מיומנות כזאת. הוא רגיל שמישהו תמיד עושה משהו במקומו, וכמובן הבדידות הפנימית. ליד הקורבן לא מתחשק להיות. ההימצאות לצידו מייצרת תחושה של אשמה, שמשהו אצלנו בסדר ואצלו לא, ותחושה שאי אפשר לרצות אותו, לא משנה מה נעשה. מי שנמצא בתפקיד הקורבן זקוק תמיד לשתי דמויות כדי להישאר בו. תוקף, גורם שנתפס כזה שמצר את צעדיו, ולא חייב להיות בן אדם, זה יכולה להיות מדינה או נסיבות, שבלי הדבר הזה אין מי שיגיד מה יש לך. והוא חייב מציל, כזה שיבוא ויפתור הכל עבורו. אצל המכורים המנגנון הזה מאוד בולט. עם משפחה כזאת, חברים כאלה, עבודה כזאת, איך אפשר שלא להשתמש? או איך במדינה שלנו אפשר לא לשתות כשכולם שותים? תמיד יש אשמים בחוץ, וזה אף פעם לא בן אדם עצמו. כיף. אם הקורבן הוא פסיבי, הרודף אקטיבי ואגרסיבי, הוא עושה את העבודה דרך הכעס. הוא מאשים ופועל, וכמובן אך ורק למען מטרותיו האישיות. הצטברו אצלו המון זעם וכעס, והוא חייב לפרוק אותם. הוא שופך את התסכול החוצה, והקלה כולה שלו. הרודף, התוקף, מחפש ללא ערב פגמים אצל אחרים, ולא רק בהקשר של התמכרות. אם בחבורה או בעבודה או בבית יש אדם שנוטה כל הזמן לבקר, לחפש טעויות, לרטון שהכל לא בסדר, הוא בבירור בתפקיד התוקף. ראשית, הוא מרוקן את השליליות שלו ונפטר מהכעס. שנית, הוא מממש את עצמו דרך האמירה שהכל לא בסדר, ותוך כדי זה הוא נמנע מאחריות. הוא יוצר מצג של שליטה, הוא כאילו נותן ביקורת, זה גרוע, זה לא נכון, זה לא עובד כמו שזה צריך, אבל את האחריות הוא משאיר באוויר. ברקע מניע אותו תפיסה נוקשה של הוא צריך להשיב את הצדק על קינו, כאילו הכל חייב להתנהל לפי התפיסה שלו. העולם הרגשי של הרודף מלא בכעס, עליונות, פחד, צדקנות, זעם אצילי, כבוד עצמי פגוע ושכנוע פנימי שרק הוא יודע איך נכון. מלווה אותו עצבנות מתמדת כלפי הקורבן והמציל. אלה נתפסים כגורם מציק.
דוגמה שמאוד מאוד מפורסמת זה שלצד בחור מחלים יש את ההורים שלו, ואז מגיע בן או בת זוג ואומרים נו די כמה אפשר, מה אתם מתעסקים איתו, למה אתם משלמים לו למרכז, שילך לעבוד, עדיף שנוציא את הכסף הזה על ילדים. זה התוקף. צורת החשיבה שלו זה מגיע לי, צעירים חייבים לפעול כרצוני, אני חייב להיות בשליטה, את אלה שעושים טעויות צריך להעניש. הרווח בתפקיד התוקף זה תשומת לב ופורקן מיידי. שיפור זמני ברגשה ברגע של פריקה, אף שההשלכות הן הרסניות. יש לו תחושת היתר וצידוק עצמי, מותר לי להגיב ככה כי אני צודק. הסרת אחריות דרך האשמה של האחרים. זה לא אני כזה, זה הם גרמו לי להתנהג כך. וכמובן עיצוב של הערכה עצמית דרך עמדת כוח, שליטה וביטחון מדומה. בניגוד למציל ששואב ערך ממחמאות ומהגבורה, בניגוד לקורבן ששואב ערך מרחמים, הוא שואב ערך מהשליטה. המחירים בתפקיד התוקף זה בדידות. קשה מאוד להיות ליד בן אדם שכל הזמן זוען ומקלל. הוא פוגע לעצמו בבריאות כי התפרצויות כעס פוגעות בגוף ומביאות לתופעות פסיכוסומטיות. הוא מגיע לאובדן של שקט נפשי ושיקול דעת. ותכלס הוא לא באמת עושה שינוי אמיתי. התוקף מטיח ביקורת ועושה המון רעש, אבל לא משיג שום שינוי חיובי במציאות. כדי לתפקד הוא זקוק לקורבן שיספק את הצורך שלו בשליטה ובענישה, וגם למציל, שאותו הוא יוכל לבקר ולהאשים שהוא לא מציל כמו שצריך. וכאן כדי לנו לעצור ולבחון, מהו התפקיד האופייני לכם? מציל? קורבן? האם יצא לכם לעבור בין התפקידים? הנתונים מראים דפוס ברור. אצל תלויים בשיתוף נפוץ ביותר תפקיד המציל, ואצל מכורים תפקיד הקורבן, ורבים מודים בזה בגלוי. אני יודע שאני נמצא בתפקיד הזה, אבל אין לי שום רצון לצאת ממנו, כי אני לא רוצה לקחת שום אחריות. והנה אנחנו מגיעים לשאלה מאוד חשובה, איך יוצאים מהמשולש? אני אתן לכם 4 צעדים מרכזיים. אני ממליצה לכם לכתוב אותם ולחזור אליהם. צעד ראשון, להכיר בקיומו של המשולש. עליכם להודות. כן, אני משחק במשחקים האלה, ולרוב אני נמצא בתפקיד כזה או אחר. יש כאלה שטוענים בעקשנות, זה לא עליי. אני אדם שקול, אני לא נסחף בקלות, וכל זה קורה עד שהם מגיעים לטיפול ושם פשוט מפרקים את ההגנות שלהם. המודעות היא תנאי לכל השאר. צעד שני, זיהוי התפקיד האהוב בנקודת כניסה. תבינו מה התפקיד המועדף עליכם ומה מפעיל אתכם. אצל רוב בני משפחה הכניסה היא דרך מציל. הם אינם מסוגלים לחלוף על פני אדם סובל, ומיד מתעורר הדחף להציל אותו. הפיתיונות של המציל זה חוסר אונים של אחרים, בקשת עזרה ומחמאות כמו רק אתה יכול לעזור, אתה הכי חכם, מה היינו עושים בלעדיך. פיתיונות של התוקף זה טעויות או אי צדק שתופסים אותו ומיד מתחשק לו לעשות סדר. פיתיונות של הקורבן זה נטייה לרחמים עצמיים ולמחשבות של אני מסכן, למה זה קורה דווקא לי? צעד השלישי זה זיהוי של רווח נסתר, מה אני מרוויח כשאני נמצא בתפקיד הזה. אם אתם נתקעים בתפקיד המציל, תשבו ותחשבו בכנות, מה אני מרוויח משם. אם לא היה שם שום תועלת, לא הייתם תקועים בתפקיד הזה, ורק כשאנחנו מזהים את הרווח, אפשר לבחור ולוותר עליו. והצד האחרון זה הבנת הפחד שמניע את המשולש. הרגש המרכזי שדוחף אנשים למשולש זה פחד, ולרוב פחד מבדידות. אני מפחד להישאר לבד. מאחורי כל תפקיד עומדת בדידות, ואדם מדלג בין תפקיד לתפקיד רק כדי לא להישאר לבד. בני משפחה רבים מרצים, מוותרים ופועלים בניגוד לרצונם רק כדי לא להישאר לבד. אני מזמינה אתכם לקחת דף ועט ולכתוב את כל הפחדים שלכם, מהשטחי ביותר עד הגדול ביותר, וזה בשביל לראות מה באמת מניע אתכם. מודדים.
בהכרה ובמודעות. הכחשה רק דוחפת את הפחד פנימה. במתן ביטוי מילולי, רשימת פחדים, יומן רגשות, שיתוף בקבוצה, ובחיזוק האמונה והביטחון הפנימי, כי כל שהם גודלים הפחד פוחת. עכשיו אני אתן המלצות מעשיות לכל תפקיד. איך לצאת מתפקיד התוקף? חפש טעויות קודם כל בעצמך, לפני שאתה מפנה טענות החוצה. לפני שאתה מבקר או מתחיל להביש אחרים, תראה איפה אתה לא בסדר. בחר בין תוצאה לפורקן. אני רוצה תוצאה או רק לפרוק את הכעס? אם תבחר לפרוק, רק תפעיל את המשולש מחדש מבלי להשיג שום שינוי. קבל את זה שאתה לא מושלם. תרשה לאחרים גם לטעות. תפסיק להאשים אותם בבעיות שלך. שחרר את הציפייה שאחרים יפעלו לפי התפיסה שלך. אנשים שונים, ואיש לא חייב לעמוד בציפיות שלך. תמצא ערוצים חילופיים לבריקת כעס. ספורט, ניקיון, עבודה פיזית. תימנע מדרכים כוחניות, כי עלבונות, איומים וזעם רק מחמירים את המצב ואינם באמת עושים שום שינוי. המלצות למציל, תתעסק קודם כל בעצמך, תתרכז בחיים שלך ובצרכים שלך. אל תכפה עזרה ואל תיתן עצות שלא ביקשו ממך. אם מתחשק לך לייעץ, תייעץ לעצמך. תפסיק להאמין שאתה יודע טוב יותר איך אחרים צריכים לחיות. כל מבוגר יודע לנהל את החיים שלו. אל תבטיח מה שאתה לא יכול לקיים. חשוב מאוד לחשוב לפני שאתה מתחייב מתוך רחמים או רגשות אשמה. אל תצפה לתודה. מה שאתה עושה בגלל שבחרת לעשות. סכם תנאים מראש. אם אתה עושה משהו ומצפה לתמורה, תתאם את זה בגלוי כדי שלא תיפגע ולא תרד לתפקיד הקורבן. תמצא דרכים חילופיות לבנייה של ערך עצמי, תחביבים, חברים חדשים, פיתוח של החיים שלך, מימוש עצמי. תהיה כן לגבי יעילות של העזרה. תעזור רק לאחר שבדקת בכנות אם העזרה שלך באמת נחוצה. המלצות לקורבן. תלמד לעזור לעצמך בלי להסתמך על אף אחד. תחפש דרכים לשפר את החיים שלך במקום להתלונן על מי שפגע בך. תפסיק להאמין שאחרים חייבים לפתור את הבעיות שלך. אף אחד לא חייב לנהל את החיים שלך. קח אחריות מלאה על המעשים שלך, ואל תתרץ בנאלצתי. תקבל אחריות, ואז תוכל לצאת מהתפקיד. אל תסמוך על העזרה חינמית. ברר מראש מה המחיר או התמורה הצפויים. אל תצטדק. תפעל כפי שאתה מוצא לנכון ותישא בתוצאות. נצל עזרה טיפולית לשינוי אמיתי, כדי ללמוד, כדי לצמוח, כדי להתפתח, לא כדי להשתמש במציל אחר או למשוך אליך תוקף. לסיום, אני רוצה להגיד שמשחק במשולש דומה לפעולה של נדנדה. כשמציל למעלה, הקורבן למטה. אבל ברגע שהמצב מתהפך והמכור נדחף מהקרקע ועולה, המציל חווה נפילה. הקורבן לשעבר לא זקוק לו יותר, והמציל לא מסוגל לצאת את התחושה שהוא מיותר, ולכן הוא מנסה שוב לדחוף את עצמו כלפי מעלה. כך על גבי הנדנדה הזאת מתנדנדים בני משפחה והמכורים בלי הפסקה, וחלקם ממשיכים ככה חיים שלמים. רבים מהאנשים מציבים מטרה שבן משפחה יצא ממרכז גמילה וירד מהנדנדה. אבל אם בני המשפחה יישארו לשבת עליה, הם ימשכו בכל הכוח את המכור חזרה למטה. וכדי להעניק עזרה אמיתית, צריך פשוט לרדת מהנדנדה הזאת, גם עבור המציל וגם עבור הקורבן, ולפגוש את המציאות מתוך אחריות אישית. ולסיכום, אני רוצה להגיד משהו ולשאול אתכם משהו. חשוב לי שתבינו שמשולש קאופמן זה אחד הדפוסים העיקשים ביותר של התנהגות תלותית, ובדיוק בגלל זה כל כך חשוב לזהות אותה. כל עוד אנחנו נמצאים בתוך המשולש, נדמה לנו שהכל בסדר, אנחנו פשוט מגיבים למציאות. ברגע שאנחנו רואים אותו, נפתחת אפשרות אחרת. אין צורך לנצח את המשולש, צריך רק לצאת ממנו, ולתת גם לאחר לצאת ממנו בכוחות עצמו.
ואני רוצה להשאיר אתכם עם שאלה אחת, ואני ממליצה לענות עליה בתגובות. באיזה תפקיד אתם נמצאים לרוב, ומהו הרווח הנסתר שהתפקיד הזה נותן לכם? ברגע שתדעו לענות על כך בכנות, כבר עשיתם את הצעד הראשון והחשוב ביותר החוצה. תודה שהייתם איתי. ניפגש בשיעור הבא. אל תתקמצנו, שימו לייק ותירשמו לערוץ כדי לא לפספס את השיעור הבא שלנו.